לדעתי מדינת ישראל קודם כל צריכה, כמה שזה נשמע קלישאתי, להגיד כן באום. אם אנחנו בעד שתי מדינות וראש הממשלה טען שהוא בעד שתי מדינות, ישראל צריכה להגיד כן באום ומשם להמשיך למסע ומתן. כשישראל עמדה מול הרגע הזה באום וכולם יצאו לחגוג, אז לפלסטינאים הייתה הזדמנות שאולי חלקם מצטערים עליה שהם לא, חלקם יצאו גם לחגוג איתנו ולחשוב איך הם יוצרים ביחד את המדינה הזאת. אני חושב שלנו יש הזדמנות לצאת לחגוג. לחגוג, כי החופש שלהם זה החופש שלנו. לא לבקש מנתניהו לעשות ככה ולעשות אחרת, כי אנחנו יודעים מי זה נתניהו ואנחנו יודעים מי עומד מאחוריו, וזה מיותר. אבל כן להראות סולידריות, כי לדעתי סמך זה לא ספטמבר, סמך זה סולידריות. יכול להיות שזה יהיה באוקטובר, יכול להיות שזה בנובמבר, אבל סולידריות זה מה שחשוב. להערכתי מאוד ברור מה הולך לקרות בספטמבר. הולכת להיות אינתיפאדה, אוקיי? לא אלימה, טפו טפו טפו. אני חושבת שאנחנו צריכים להצטרף אליה, ושהפתרון הוא פשוט לייצר סולידריות, להרחיב את תנועת הסולידריות הקיימת בצורה רחבה הרבה יותר, ופשוט להצטרף ולנסח את האינטרסים המשותפים שלנו עם העם הפלסטיני, לרדת מדרגה רגע מהשאלה הלאומית, כי היא תיפטר בין פוליטיקאים, ואני לא יודעת מה איתכם, אבל אני כרגע אין לי שום ציפיות לפתרונות מפוליטיקאים, בשום דבר מהסוגיות שעל הפרק היום. אני חושבת שהדיבור פה על סולידריות עם האינטיפאדה סו קולד, אני יודעת שיש שמועה שהאינטיפאדה הזאת הולכת להיות הליכה אל הגדר, ואני חושבת שאם זה באמת הכיוון, לעשות מחאה לא מזוינת, לבוא אלינו, אל הזה, להיכנס, כן? לבוא. וצהל, אנחנו יודעים שהוא לא יהיה ערוך לזה, הם לא ידעו מה לעשות אם יבואו אליהם מכל הכיוונים. אז הכאוס יהיה מטורף. אני חושבת שאנחנו צריכים לבוא מהצד השני. עם פרחים, עם בלונים, בחולצות לבנות, חגיגה. פשוט לבוא ולהראות להם שפה לא אומרים בכם. אתם רוצים לבוא? בואו נהיה ביחד. גם בתוך זה צריך לבוא ולהבין שכן זה עניין של שתי עמים. וכדי שגם העם השני יהיה בעניין, כי הוא גם צריך למצוא את השותפים שם. וצריך... זה גם לא עניין פשוט צריך להגיד, כאילו לא כל מי שיעבור את הגדר אז בא לי לחבק אותו, להגיד לכם את האמת, בסדר? וזה חשוב מאוד לדעת ולברור מי הם השותפים ומי הם אותם האנשים שירצו גם להילחם על זכויות האזרח שלהם ועל תהליך השלום שלהם, בצורה שלהם. כאילו אני רק רוצה להגיב לך רועי שאנחנו לא צריכים לברור את השותפים שלנו, אנחנו צריכים לברור את המאבקים שלנו. אנחנו צריכים להיאבק ביחד למען זכויות אדם. זה לא עניין של לבחור אם אתה ציוני או לא, אם אתה לאומן פלסטיני או לא, אלא זה מאבק משותף למען זכויות אדם. אני חושב שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו מה אנחנו הולכים לעשות, אם וכאשר המשטר הנוכחי ינסה להציל את עצמו באמצעות מלחמה. ולפי דעתי אנחנו צריכים במקרה כזה להשבית לחלוטין את המדינה ולשבת באוהלים על הקריה. אין טעם לדבר על ללחוץ על ישראל להגיד כן באום. ישראל לא אומרת כן ליוזמה הערבית, ישראל לא אומרת כן למדינה פלסטינית כבר עשרות שנים, זה לא עומד לקרות. אין טעם ללחוץ על ארצות הברית, בגלל שאם או בלי יכולת של אובמה, האינטרס של ארצות הברית כבר המון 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 שנים הוא לשמר את הכיבוש, אחרת הוא היה נגמר. אם הם היו רוצים, הם היו יכולים לשנות את זה. בספטמבר בהחלט ייתכן שתתחיל איזושהי אינתיפאדה. בשנים האחרונות החברה הפלסטינית בחרה במאבק לא אלים ברובו המכריע לגמרי, זה אומר מאבק באמצעות לחצים דיפלומטיים וכלכליים וחרם וחרם תרבותי והפגנות עממיות וכל מיני דברים כאלה. מה שזה אומר מבחינתנו לדעתי, ובזה אני מסיים, זה שאנחנו צריכים, כשקוראים לנו לדגל, פשוט לסרב. אנחנו צריכים לבוא ולהגיד, אנחנו מסרבים לשים את הצרכים של הכיבוש מעל הצרכים שלנו, אנחנו מסרבים לשרת את הצבא בשביל להמשיך ולדכא אנשים אחרים, אנחנו מסרבים לקפל את האוהלים לטובת דיכוי של אנשים אחרים, ואנחנו בוחרים, במקום להיות אויבים, להיות שותפים. ובשביל הדבר הזה יש אפשרות מעשית, יש אנשים, ואני אחד מהם פעיל בארגון אנרכיסטים נגד הגדר, יש כבר תשתית ארגונית שלנו ושל אחרים, שכבר שנים פעילה בסולידריות משותפת יהודית-ערבית, ואם התנועה הזאת רוצה להצליח, היא חייבת להיות משותפת יהודית-ערבית. אני רוצה לדבר על איך מחברים את הדבר הזה ואת הדאגה הזו למאבק המדהים שקורה, שהתחיל מרוטשילד, וסחף את כל המדינה, שהוא חברתי, והוא מבוסס כולו על הדאגה למחר, ברמה הכלכלית. ואני לא חושב שאנחנו לא נרגיש באופן מיידי את ההכרזה על מדינה פלסטינית. אנחנו נהיה מבודדים ברמה כלכלית, וזה, אמנם זה טרנד חדש בפוליטיקה הישראלית, הפחד
לתדלק את זה על פחד, אבל זו הדרך לחבר את זה למאבק החברתי. המצב הכלכלי פה יהיה הרבה יותר גרוע כשהמשחק הכפול שאירופה משחקת איתנו ייגמר, ולדעתי על הקלף הזה צריך ללכת. מה שאני לומד מהמחאה שיש עכשיו ברוטשילד ובכל הארץ, זה שהדבר היחיד שמוציא את האנשים בעם הזה מהבית זה שכואב להם באמת. ולדעתי הכיוון שלנו לא צריך להיות לדבר על כמה רע לפלסטינים ואיזה עוול אנחנו עושים לפלסטינים, על אף שהדברים האלה כנראה נכונים. אנחנו צריכים לבוא לעם ולהגיד לו איזה עוול נעשה לעם, איזה עוול נעשה ליהודים שחיים בארץ הזאת, בגלל הכיבוש ובגלל המצב שאנחנו נמצאים בו. ועד שאנחנו לא נעשה את זה, אין לנו שום סיכוי, ואנשים לא יצאו לרחובות, ואנשים ימשיכו להצביע לביבי. זה נורא נחמד להגיד את זה, הבעיה היא שזה ממש ממש לא נכון. לא עוד אלא שההפך הוא הנכון. וזה מה שעוצר רבים, בין אם הם מודעים לזה לגמרי, או חצי מודעים, או אולי אפילו לא. אנחנו, כולנו, כל מי שיושב פה, מרוויח מהכיבוש. כל מה שאנחנו נעשה כדי שבאמת נתחיל להפסיד, יהיה טוב. אני בעד שאנשים יתחילו לחשוב איך לגרום לנו להפסיד, או איך לגרום לנו להפסיק להרוויח. אם יש דבר שאנשים הצעירים כאן יכולים לעשות, זה לגרום בדיוק לנוסחה הזאת להתהפך. איך זה סיפור אחר? זה מאוד קשה להסכים עם זה, כי זה מכוון נגד כל אחת ואחד מאיתנו. וזה מאוד קשה לחשוב שמישהו ממליץ להחרים את הבית שבו הוא יושב. אבל אם זה לא יעשה, נמשיך להרוויח ונמשיך לראות כפי שאנחנו נראים. זה בטח האוגוסט הכי נעים שהיה בישראל כבר הרבה זמן, לא רק טמפרטורה. אני למדתי בין היתר שכוחם של ההמונים יכול להשפיע. אבל בשביל שהוא ישפיע, צריך גם המונים. המחאה שמתרחשת במדינה משפיעה לא רק בגלל שהיא נחמדה והיא רומנטית ויפה ומייצגת ישראליות, גם כי היא מביאה המונים והמונים תומכים בה, והיא מאיימת באמת על השלטון. אני חושב שבספטמבר יש לנו הזדמנות, אולי באמת חד פעמית, לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים כמיעוט קטן וצודק ולפעמים מרגיז, ולהפך להיות כוח אנרגיה של המונים. עכשיו, זה לא פשוט לעשות את זה, כי אנחנו הרבה פעמים רגילים לומר רק את מה שאנחנו רוצים ולהתעלם ממה שקורה מסביב ולהיות עם האמת שלנו ולא להסתכל כמה אנשים עומדים מאחורינו. אני חושב, ואולי זה פחות פופולרי, אני חושב שאנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים להשפיע, אם אנחנו לא באים רק לשם שמיים, אם אנחנו באים על מנת לעשות שינוי ציבורי, אנחנו גם צריכים להסתכל מי עומד מאחורינו. אני חושב שאנחנו צריכים בספטמבר לבוא להנהגה הנבחרת בשם העם בישראל ולומר לנתניהו ולחבריו, הסדר או תתפטר. זה בעיניי הדבר הנכון לומר, זה בעיניי מסר שאנשים יוכלו להתחבר אליו ולא רק האנשים שאנחנו מכירים אותם בשמות ובפרצופים, וזה גם מסר שקצת מזעזע את השלטון ואומר, אנחנו כבר מסתכלים על האפשרות להחליף אותך. מכאן צריכה לצאת קבוצה של אנשים, משלחת בצורה זו, בצורה אחרת, משלחת של שלום עכשיו, להיפגש עם המנהיגות של רוטשילד, ולראות באיזה צורה, ולנסות לשכנע אותם, שאם הם לא ידברו על שלום, ולא ידברו על זה של אחוות עמים, הם מושג שבכלל לא, כבר לא מזכירים אותו, זה רק כשהייתי בשומר הצעיר דיברו על זה, גם להם לא תהיה רפואה, גם הם לא ישיגו מה שהם ירצו להשיג. כי הממשלה הזאת היא ערמומית, היא פשוט מאוד, היא לא בוחלת בשום צורות, בשום אפשרויות שונות ומשונות, היא ערמומית, והיא תעשה הכל בשביל להחזיר את המצב לקדמותו. היא לכך, אם אנחנו לא נדבר על שלום, היא תשתמש בעובדה שקיימת במדינת ישראל, שקיימת בעיה ביטחונית במדינת ישראל, היא יכולה מרגע לרגע ליזום איזה תקרית ביטחונית, ואז כל הנושא של ההפגנה הזאת, היא תדרדר לסוף הרשימה, ועד שעוד פעם יעלו אותה, יבוא עוד 20 שנה. אני מאוד מתנגד בללכת לדבר עם ראשי המחאה שיושבים ברוטשילד, הם הובילו מהפכה נפלאה שלא הייתה כמו במדינת ישראל, הם יודעים להוביל אותה יותר טוב מאיתנו, ולכן הם מובילים ומצליחים, מה שפה אנחנו ניסינו כבר בעבר דברים דומים ונכשלנו. ואני חושב שהרוח הזו של המחאה והרוח של השינוי לא נעצרת, כי צדק חברתי לא יכול לעצר בקו הירוק.
אם הוא ייצר בקו הירוק הוא לא יהיה צדק חברתי. הצדק הגדול הוא לעשות גם צדק עם הפלסטינים, אבל גם צדק איתנו, כי העם מבין, מפנים, שישראל לא תוכל להמשיך להתקיים כפי שהיא רצתה להיות, ללא הסכמה ליוזמת הליגה הערבית, ללא סיום הכיבוש. מבינים את זה. וזו רק שאלה של זמן, עד שאנשים שיושבים פה, שאנשים יושבים במקום אחר, הלכו ויקימו אוהל או קרוון או שק שינה או הפגנה בסדרה כזו או אחרת, והציבור יבוא אחריהם, כי הציבור מתחיל להבין שאין דרך אחרת. אין דרך אחרת, והוא ילחץ את הממשלה לעשות מעשה, והיא תעשה, גם אם זה יהיה נתניהו וגם אם זה יהיה מישהו אחר. אני מרגיש שיש כמויות אדירות של אנשים שלא יודעות איפה לשים את הפתק ביום הבחירות. ואין להם אמון במערכת הפוליטית. ואנשים רוצים לעשות את השינוי הזה, אני מרגיש את הביאבוע הזה, ואני חושב שאנחנו צריכים להקות על הברזל הזה בעודו חם, והחום הזה הוא עכשיו. אני מציע לעצמנו בפעם הבאה להיכנס לרוטשילד ולא להתבודד, משום שהמעגל הזה הוא כמו כל אחד מהמעגלים שם. המחאה הזאת היא המחאה שקורית שם. אני מתחבר למה שאמר מוסי, אין צדק חברתי, לא עם קפיטליזם חזירי ולא עם כיבוש. ואם אנחנו מתביישים להגיד את זה, אז אף אחד אחר לא יגיד את זה. אז אל תפחדו מאף אחד, המחאה הזאת היא פוליטית, מותר לשבת שם ומותר להגיד את האמת. המחאה שם היא לא על דיור ולא על קוטג', היא על הרצון של אנשים לחיות חיים נורמליים, ולחיות חיים נורמליים זה לא להיות כובשים. ולי נדמה שהמחאה השמאלנית שיצאה מרוטשילד, כי אין מחאה יותר שמאלנית ממחאה על צדק חברתי, המחאה הסוציאליסטית שיצאה מרוטשילד היא הדבר הכי אידיאולוגי שראינו פה מזה הרבה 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 מאוד זמן. והכוח הגדול של המחאה הזאת שיצאה מרוטשילד הוא בכך שהיא אומרת דברים מאוד מאוד ברורים ומאוד חד משמעיים ומאוד קיצוניים אידיאולוגית. אני חושבת שלא שמענו פה הרבה שנים מסרים שהם כל כך ברורים, שמדברים על חלוקת משאבים, שמדברים על העלאת מיסים. מי העלה על דעתו את האומץ לדבר על העלאת מיסים, על יציאה חד משמעית כנגד מי שהשלטון הישראלי מזה יותר מ-30 שנה טוען שהוא זה שבונה את הארץ, כל מה שהיום מכונה טייקונים. אנחנו צריכים ללמוד מהבחינה הזאת לומר את הדברים נכוחה, לומר את הדברים כפי שהם, ולהבין שאם אנחנו מספיק בטוחים בעצמנו ומאמינים במה שאנחנו חושבים לנכון, צריך לצאת עם זה החוצה ולהביא את זה לציבור. אני חושבת שאחד מהכוחות הגדולים של המחאה הזאת הוא באמת שהיא הצליחה, לא מספיק. אבל הצליחה הרבה יותר ממה שאנחנו הצלחנו בהרבה שנים שאנחנו עובדים על זה, לעשות חיבור יהודי-ערבי. ואם ההפגנות בשבת האחרונה היו בפריפריה, וההפגנה הגדולה ביותר הייתה בפריפריה שהיא חיפה, והכותרת בתקשורת הייתה שההפגנה הגדולה ביותר בפריפריה בחיפה הייתה הפגנה יהודית-ערבית, וזאת הייתה הכותרת הראשית. ובמקביל הייתה הפגנה יהודית-ערבית ביפו, ובמקביל בבאר שבע. הייתה דוברת בדואית שזכתה לתשואות מאוד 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 יפות, בכל זאת מהפגנה שרוב התושבים, רוב המשתתפים בהם תושבי באר שבע. אני חושבת שאנחנו צריכים להמשיך מפה הלאה. צריך לומר את הדברים ברור. המחאה של עכשיו היא מחאה שמאלנית, בואו לא נסתתר, בואו נגיד את הדברים כמו שהם. וכאשר מדברים על שמאל בהקשר החברתי, בהקשר של הצדק החברתי, אפשר וצריך לדבר על שמאל גם בהקשר המדיני. משפט אחרון. אני חושבת שהכוח של המחאה הזאת הוא בכך שחלק מאוד משמעותי מהציבור הישראלי הבין סוף סוף שהוא חי בתוך מצב של הונאה שהשלטון הישראלי הכניס את כולנו לתוכה במשך הרבה מאוד שנים. ההונאה הזאת שנשברה בחודש האחרון ברוטשילד היא ההונאה שצריך לשבור גם בעניין, בדבר הזה שאומרים לנו עשרות שנים שאין פרטנר. יש פרטנר, יש עם מי לדבר, וצריך להפסיק את ההונאה ולהעביר
כחלק מהציבור, להעביר לציבור הישראלי שאנחנו חלק ממנו בתוך המחאות האלה, להיות בכל מקום, לפתוח מעגלים כאלה בכל מקום ולדבר גם על ההונאה הזאת, שזה הזמן להיפטר ממנה ולהודיע שאנחנו מצטרפים לתהליך המדיני שיש לנו עם מי לעשות אותו. אנחנו מקווים גם להמשיך את זה בעצם עם יציאה לפעילות ועם עשייה, ואם כל מי שמעוניין להצטרף אלינו, אנחנו מאוד נשמח, ובשביל זה בעצם עוברים פה רשימות של שמות, טלפון, השם שלכם בפייסבוק וכו', וכל מי שמעוניין, נשמח.